הוא לא לילדים מתחת לגיל 13. אז זהו. אז מגיעים לפה ילדים צעירים, אנחנו מבקשים את אישורה של המורה או המנהלת שהיא תאשר את זה. אוקיי. זה תמיד. אני אומרת, אוקיי, תאשרי לי, ואז מאשרים, וככה זה רץ. וזה בעיקר בגלל הביטוח. עכשיו, גם כן, אנחנו אומרים, כל מי שהיה לו אפילפסיה, ורטיגו, סחרחורות, אז לא מומלץ. אני תמיד אומרת, שימו את המסכה, אם תרגישו לא נעים או לא נוח, פשוט להוריד. אבל כן צריך אישור שכשהם מתחת לגיל 13, אישור של המנהלת, המורה, שהם מאשרים שהכל בסדר, שלא מבחינת הביטוח שזה יתפוס. חדר עדות, לא מרחיבים הרבה. דיברו פה ב4 שפות, רוסית, ערבית, אנגלית ועברית. יהודה קופלביץ' הוא יהודה אלמוג, שאתם בטח תכירו את הסיפור שלו. משה נובומייסקי היה חסוך ילדים, ומוסיה לנגוצקי. מוסיה לנגוצקי הוא אבא של יוסי לנגוצקי, שיוסי לנגוצקי גדל פה וליווה את כל השחזור של המחנה, ועד היום הוא מלווה אותנו, בחור בן 92, מדהים, שווה לשמוע הרצאות שלו, באמת, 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 באמת. מדהים. הוא עד היום חוקר מבחינה גיאולוגית מה קורה מים המלח ואיך קורה ומה קורה ומלווה אותנו כל הזמן עם כל מיני הברקות כאלה נחמדים. אז אנחנו נצא. איזה כיף, הפשרה. הקפאה והפשרה. מקבל סדקים. בין 48 ל-52 לא הוציאו שום דבר? היא הולאמה, כן. היה קטע שנתנו למשה נובומייסקי את האפשרות להציל את המצב, אבל ברגע שהחברה הולאמה, אז אתה לא ממש יכול להשיג כספים ולנסות לשקם. בין 48 היו אנשים פה שלא עבדו, רק שמרו על המקום. כן, קומנדו לנגוצקי, היות לפי הלקח שהיה להם מהמחנה הצפוני, הם הבינו שהם צריכים לשהות פה, אז קומנדו היה אבא של יוסי לנגוצקי, מוסיה לנגוצקי, עם עוד 4 חבר'ה, שהדליקו אורות, את כל המכונות, וזה כאילו שיש פה אנשים כדי שלא יהרסו. אתם רואים את העמוד שמה? זה מערה שנקראת מערת הקולונל. בחודשים יולי-אוגוסט שמאוד מאוד מאוד חם, מלח הוא חומר מבודד, ושם זה 10 מעלות פחות. לאנשים חולים. והם שהו שם. היום יורדים, אני חושבת שרק בסנפלינג, מאוד קשה. זו הכננת, כשהם היו נצורים כאן, מ-48 עד 52, אז במישור עמיאז הורידו להם אוכל ומים, והורידו להם את זה בהומגה לכאן. אז תחשבו, אוהלים זה דגם לאיך שהם חיו, הם חיו אוהלים, צריפים וסוכות. בואו נמשיך. הבתים האלה זה לפרוטקציונרים. כן, זה נראה כמו סוכות מציל. דרך. מה עם כל הנחשים, קשים? הם נכנסים בתוך האוהל. אז מה? לומדים לחיות איתם. לומדים לחיות איתם. הרבה פעמים באים, יש את מעלה הסולמות, זה 320 מדרגות, שזה מגיע עד הכננת. זה בדרך כלל מסלול שעושים, ואז עושים את הר הכפתור ויורדים בשביל הדגים. אוקיי. שזה אחד המסלולים... עשינו את שביל הדגים האלה. הוא מקסים. ומצאתם שם מאובנים? לא חיפשנו. אני אראה לכם מאובן. לא לקחתי, אבל הייתי חייבת לצלם, זה היה כזה ברור, ממש. אז יש 320 מדרגות. החבית הזו שאתם רואים שם, אז אמרתי, כביש 90 לא היה קיים, וכדי להביא מים, בהתחלה, יש מעיין שנקרא עין הרוס בכניסה ליישובי כיכר סדום, עם חמורים וגמלים הביאו לכאן מים. מהר מאוד הבינו שזה לא... ואז פונים לעבדאללה מלך ירדן, ומושכים משם צינור מעץ באורך של 7 קילומטר, ויש שם מעיין שנקרא עין חוכן, ומביאים משם מים, שמשמש גם את המחנה וגם... בחדר גנרטור, שזה חדר שדילגנו עליו, החדר הראשון, היה שם גנרטור שסיפק חשמל למחנה ולמפעל, והיה שם מפעל קטן לקרח, שכדי להביא אוכל שהביאו אותו מהצפון לפה, היה מין חדר קירור,
שדחפו לשם בלוקים של קרח. מאיפה הביאו דלק? אז בחדר שקצת עצרנו ודילגנו עליו, היו שם ארגזים מעץ. כל ההתניידות, היות וכביש 90 לא היה כאן, כל ההתניידות אותה עם 31 כלי שיט דרך הים. המרחק מפה... 4 שנים שהם היו נצורים פה, איך הם הביאו דלק לכל 4? הביאו להם כמו שהורידו אוכל, גם הורידו להם... כן. איפה המשאבים הראשוניים להקמה? אז קודם כל, הוא אסף תרומות. הוא היה נשוי לברטה מצרפת, שאבא שלה היה אחד הנדבנים. הוא פשוט עבר ואסף, אבל לפני שנתיים פגשתי איזה עורך דין שחקר עליו, והוא אמר לי, תקשיבי, הוא היה גאון. הוא לא ידע מילה בעברית, והוא שכנע את הבריטים לקנות מניות. אז עד היום החברה הזו נסחרת בבורסה. אז אוקיי, בואו נמשיך. טוב, זה פעמון חירום, זה לא לחדר האוכל. פעם חטאתי בלשוני, אמרתי מול קיבוצניקים, זה הפעמון לחדר האוכל, מה פתאום? אנחנו יודעים מתי אוכלים. אז זה פעמון חירום. הסלע הזה, אמרתי שמשה לנגוצקי, שהוא אבא של יוסי לנגוצקי, זכה לאזרח כבוד, הוא עבד כאן 44 שנים, ביקש להיקבר באזור ים המלח והוא קבור בעין גדי, והבן שלו, הסלע הזה היה בבית היוצר בנווה זוהר, וכשפרקו את בית היוצר, רצו להעביר את זה למפעלים, שזה הכי טבעי. לא להעביר את זה למפעלי ים המלח. לא. יוסי, הבן, התעקש שזה יהיה פה. אמרו לו, למה? היה פה רק את חדר האוכל ואת המבנה הזה. הוא אומר, כי פה יקום המקום שיספר את הסיפור. וכמו שאמרתי לכם, הוא גם היה שותף לכל שחזור של המחנה. טוב, אנחנו נדלג מפאת הזמן. תפוח סדום. תפוח סדום, פתילת המדבר. איך קראו לאבא של ברטה? אני לא יודעת. זהו, כל הכסף שלו. לא, זה לא רק, זה לא רק. זה מלא גוונים. כן, מלא, מלא. זכות הנדל"ן הוא הכיר את ברטה. זהו. טוב, גם פה אני אעשה את זה בקצרה, כי יש לנו עוד 2 חדרים ואין זמן. אז ככה, קודם כל, ייצרו כאן אשלג. אשלגן, זה חומר שמדשנים את הגידולים החקלאיים. אשלג מים המלח הוא רק לבן. הם שומעים אותי כאילו? סבבה. טוב. רגע, בהקלטה אחר כך לשמוע אותך. הבנתי, אוקיי. אז אשלג מים המלח הוא רק לבן, אבל יש מקומות בעולם שקוראים את האשלג ממכרות, וכשהוא מתערבב עם החומרים שיש בקרקע הוא הופך להיות אדום. ויש מקומות בעולם שמבקשים את זה אדום. היישום בחקלאות זה לוקחים את האשלג, שופכים את זה לתוך מכל של מים, יש מערבל שממיס ומעבירים את זה דרך מערכת ההשקיה. ככה זה בחקלאות המודרנית. אבל יש מקומות כמו הודו סין שהם משקים בתעלות, והם מפזרים את זה ידני, והם מכירים את האשלג אדום, אז הם מבקשים את זה אדום, גרוס גס, אז בים המלח גורסים להם את זה גס, מוסיפים אבקת ברזל וצובעים להם את זה באדום. אז כל הערימות שתראו שם במפעלי ים המלח אדום, זה לא, זה כי צבעו להם את זה, אוקיי? אני לא אלעיט אתכם בכל התהליך, אבל יש לנו את הברום, יש מינרלים שאתם אחרי זה בחדר, יש את הברום שהוא מעכב בעירה, הוא נמצא בכבלים של החשמל, בבגדים שלנו, בטלפונים, במחשבים שלנו, ממש כמעט בכל דבר יש ברום, בסיס לתרופות, בסיס לחיטוי זה. אנחנו כחקלאים לפני 25 שנה השתמשנו עם זה לחיטוי קרקע, עד שאמרו לנו שזה מזיק לכדור הארץ, אז מה היהודים עושים? מוצאים פתרון, נכון? אז אם לא שמים ברום כדי לחטא את הקרקע, אז אם פעם זרענו את הזרע של המלון, כיסינו עם סלסלה כזו של תותים כדי שהציפורים לא יאכלו לנו את הזרע, עד שזה נבט, ואז עושים השלמות. אז היום אנחנו כבר לא זורעים, אנחנו רק שותלים
כשבמשתלה, גם את האבטיח, גם את המלון, הם עושים איזו הרכבה על קנה של דלעת. דלעת עמידה במחלות קרקע, וככה אנחנו לא צריכים לשים ברום, בלי לחטא את הקרקע. כן, כן. ההרכבים האלה זה בגלל שאסור להשתמש עם ברום. אם פעם חיטו וזה היה קל לחטא וזה, אז היום לא, אז עושים... שנקרא חלב. אז היום כל מה שעושים פה... הרכבה. כן. מה? כל מה שעושים פה היום במפעלים זה פוטסיום, זה אשלגן? זה אשלגן, ברום ומגנזיום. אחוזים? ברום, כמעט 80% מתצרוכת הברום בעולם מסופקת מים המלח. אשלג, 20% בערך. מגנזיום, למעשה את מגנזיום הקימו חברת פולקסווגן בזמנו, חשבו להקים את כל הרכבים שלהם, אבל אחרי 5-6 שנים זה לא ממש צלח, העבירו את זה לים המלח. היום זה משמש את תעשיית הרכב והתעופה, והמגנזיום שאנחנו משתמשים לתוספת במים, לגוף, לספורטאים. 80% מהברום בעולם מגיע לפה, אבל ממה שיוצא לא, מפה... שיוצא מפה. אה. שיוצא מפה. איך כל המערך עם הירדנים, זאת אומרת, הירדנים לעומתנו, מי משווק יותר לעולם? אני מאמינה שאנחנו יותר מצליחים, כי יש לנו את אחים עופר, שהם מצליחים. הרי זה היה בידי המדינה מ-52 עד 97 זה היה בידי המדינה, והמדינה כשלה, כמו שבהרבה דברים שזה, ואז הפריטו את זה, ומשפחת אייזנברג זכו במכרז, הוציאו את זה למכרז, משפחת אייזנברג זכו, שם גם היה איזשהו קטע משפחתי כזה שזה נפלו במניות, ואחים עופר היו הכי חכמים כדי לקנות מניות בשיא ה... עכשיו, בשנת 2030 זה יוצא למכרז, כי הזיכיון היה ל100 שנה. בשנת 2030 זה יוצא בידי המדינה, והם צריכים כאילו... כמה חלוקה, אילנה, בין אחים עופר למדינה? זה לא חלוקה, הם משלמים ארנונה, מיסים... אין חלוקה? אין חלוקה. 49, 51? יש וטו זהב, כדי שהמדינה תחליט, היא כאילו, הם לא יכולים להחליט דברים בלי אישורה של המדינה. מבחינת רווחים, אמרתי, 1% הם צריכים להשקיע בקהילה. והיום, תראה, אני אומרת, הרבה אומרים לי, מה אחים עופר, אחים עופר? אני אחרי תנובה, תן לי את כל המדינה אחים עופר. תנובה היום בידי הסינים. אבא שלי עבד בתנובה, אני לא יכולה לעכל את זה. אז שזה יהיה יהודי, שהמדינה תעשה את הכי נכון ואת הכי צודק ואת הכי לא יודעת מה, אבל שזה יישאר בידינו. זה מה שחשוב. לא רוצים פוספטים? יוד... יש את המפעל של האחים עופר לפוספטים עבור סוללות? כן, יש גם בחיפה, את חיפה כימיקלים שזה שייך לכם, יש את מישור רותם שזה שייך. אין פה מפעל פוספטים בכלל. פה לא, בים המלח לא, אבל אולי יש במישור רותם. במישור רותם יש לו. זה לא רחוק מפה. כן, אבל מישור רותם לא מגיע מכאן שום חומר גלם? לא. זה שם. המסוע עובר למישור רותם, ומשם ברכבת לנמל אשדוד. ככה משנעים את הסחורה. בואו, אנחנו נראה את זה פריחת אידוי 5, המלונות. זה מספרים בסרטים הבאים. כל עניין הבולענים, לא קשור לכל מה שהמפעל פה עושה? בולענים נוצרים בגלל שמים מתוקים שמגיעים ממיסים את המלח. אוקיי. אבל זה ששואבים מים לא יוצר שינוי בדרום כמעט אין בולענים, ובצפון יש הרבה בולענים. אוקיי. בגלל ששם יש את המים. נכון. שם העומק ממצדה הצפון הזה למעשה ים, וזה 380 מטר עומק, היה 400, זה ירד ב-20 מטר. ים המלח מתאדה בשנה, בגלל... מטר 20. ים המלח, בגלל השמש ובגלל הסכם המים שמדינת ישראל עשתה, 1.10 מטר. מתוך זה 25%... זה ישאיר אותנו, אתם תראו. 300. לא עושה לכם ספוילר. לא נכון. אני אגיד לך. אני מתכתב עם זה. בדיוק. ומסבירים את זה. זה יתאזן באיזשהו שלב. כן? מתאר
דיברת על תקופה של מצור עד 52 בגדול, אבל אנחנו יודעים שמלחמת השחרור הייתה... מ-48 עד 52, המדינה נתנה למשה נובומינסקי איזושהי הזדמנות לשקם, אוקיי? אוקיי. וברגע שהוא לא הצליח, אז זה עבר סופית בידי המדינה. כן, כן. לא רק הממשלה, זה גם הממשלות הקודמות. אוקיי, אז פה יש לנו חידון קצר, אני קוראת לזה בוחן. יש שלטים, מה שצריך לעניין אתכם בשלטים זה מ-1 עד 4, לא צריך להדליק, זה מקוון מסך. לא בטוח שיהיה לכולם, לא ספרתי אתכם אפילו. 30 אני אספור עכשיו, צריכה תמיד לדווח. זה אחד הדברים שאנחנו תמיד עושים. אז בתור מורה דרך, אמרנו, קבוצה עד 49, תמיד רצוי להשאיר תיקים ולבוא רק עם בקבוקי מים. יש אפשרות, אם רוצים את זה בשפה, לבקש, ואז או שזה דו-לשוני, שיש כיתוב באותה שפה, והמדריך מדבר בעברית ויש תרגום, יש לנו למעשה הרבה בדואים ערבים שמגיעים לכאן, יש כיתוב בערבית, ב-VR הם גם שומעים ערבית, אבל יש לנו מדריך בדואי ויש אצלנו כמה כאלה שקצת יודעים את המשפטים, למשל בבקע, שבר סוריה אפריקאי, אנחנו אומרים כיף שר פל בחר אל מית. אז הם יודעים, כאילו לא זה, אבל יש לנו כזה משפטים, יש מורים שקצת יודעים יותר ערבית ומספרים קצת יותר, אבל צריך לבקש. כל הדברים האלה צריך לידע את חגי, או מי שעושים דרכו. חגי הוא אחראי על קבוצות. עכשיו, באופן פרטני, המקום פתוח 6 ימים בשבוע, כשב-10, 12 ו-2 זה לקהל הרחב. וביניהם זה קבוצות, אוקיי? כל 20 דקות לפעמים יש קבוצה, אורך המסע הזה הוא 1:40. זהו, אם אני אזכור עוד איזו אינפורמציה שאתם תצטרכו לדעת, אני אעדכן אתכם. סיפרתי לכם על ים המלח ועל סבא נובומינסקי, אבל לא ביררתי אם אתם בכלל יודעים מה מייצרים ומפיקים במפעלי ים המלח בנגב. אם הייתם שואלים אותי לפני שהתחלתי את הפרויקט שלי, מה מפיקים ממימי ים המלח, הייתי אומר לכם בוודאות. מים המלח מפיקים מלח. ועכשיו אני יודע שמים המלח מפיקים 3 מינרלים נוספים. אשלג, ברום ומגנזיום. לשלושת אלה נצטרף זרחן, שבלעדיו לא ייתכנו חיים. כדי לגלות מה החשיבות של המינרלים שמופקים פה, אני רוצה שתסתכלו סביבכם. ברגע זה ממש אתם מוקפים מוצרים שמכילים מינרלים המופקים פה ובנגב. זה יכול להיות בסנדוויץ' ובתפוח שלכם, או בתרופות ובקוסמטיקה שיש לכם בתיק, ובטלפון שלכם, שלא הצצתם בו כבר כמה דקות. ואם קשה לכם בלי מכשיר ביד, אז קחו את השלטים שקיבלתם, ובאמצעותם תוכלו לענות לי על כמה שאלות. אל תדאגו, זה לא מבחן, לא נשאיר כאן אף אחד לביקור נוסף. אז הנה, שאלה ראשונה. איזה מהמוצרים הבאים אינו מכיל מינרל שמופק מים המלח? 1. מחשב נייד, 2. סלסילת פירות, 3. גליל נייר טואלט, ו4. חישוק של גלגל רכב. יש לכם 10 שניות. 10, 9, 8. אגב, הצבע הירוק זה כמה שכבר ענו נכון. 4, 3, 2, 1. זהו, נגמר הזמן. התשובה הנכונה היא גליל נייר טואלט. תאמינו לי, קשה למצוא משהו שאין בו איזשהו מינרל מים המלח או מתעשיית הפוספט בנגב. המון מוצרים שאנחנו מוקפים מהם בכל רגע נתון. במשחת השיניים, בסלט של ארוחת הבוקר, בכריך של ארוחת ה-10, במוצרי הקוסמטיקה, במכונית, בדשא המטופח של מגרש הספורט, בטלוויזיה שהדלקתם שחזרתם הביתה, ואפילו באבקת הכביסה יש מוצרים שהופקו מים המלח. בקיצור, גם כשאתם לא בים המלח, ים המלח איתכם בכל מקום, כל היום. עוד לא הזכרתי חקלאות.
בעזרת הדשנים שמיוצרים פה, מגדלים ירקות ופירות מתוקים יותר, מזינים יותר ויפים יותר בכמות ובאיכות גדולה יותר. מוצרי ים המלח מעשירים את האדמה במינרלים חיוניים. מוכנים לעוד שאלה? מי אמר את המשפט הבא? מיליארדי בני אדם היו מתים אלמלא היינו מפתחים דשנים. 1. סטיבן הוקינג, 2. ביל גייטס, 3. אלברט איינשטיין, ו4. דוד בן גוריון. וזה הזמן לתשובה שלכם. מי? בעולי התיק. תראו כבר כמה מכם בחרו בתשובה הנכונה. זהו, נגמר הזמן. התשובה הנכונה היא ביל גייטס. כל הכבוד למי שידע, הוא ניחש נכון. וביל גייטס צדק. וכדי להסביר לכם מדוע, הכנתי לכם סרטון קצר. לכדור הארץ שלנו יש כמות מוגבלת של משאבים. לפני 50 שנה חיו בעולם כ3 מיליארד בני אדם, ובעוד עשור יחיו בעולם כמעט 9 מיליארד. קצב גידול האוכלוסייה גורם לתהליכי איור מואצים, ושטח הקרקע מיועד לחקלאות מצטמצם. הפתרון טמון ביכולת שלנו להחזיר לאדמה את החומרים שהצמח לוקח ממנה. דשנים עושים את ההבדל הדק בין שפע לרעב עולמי. מוכנים לשאלה הבאה? לאיזה מן הדברים הבאים אין קשר למוצר שמופק מים המלח? משחקי היורו, תערוכת המובייל הבינלאומית, שיני קרישים מלפני מיליוני שנים, ומרוץ הפורמולה 1. קדימה, זאת שאלה אחרונה. מי אמר שלא ירוק בים המלח? 4, 3, 2, 1, כולם לחצו? התשובה הנכונה היא קריאת שיני קרישים. קצת מתוחכם אני יודע, אבל אני יכול להסביר. הפוספט הוא תוצר של שרידי בעלי חיים שחיו באזור לפני עידן ועידנים, והוא נכרה ממכרות בנגב, ולא מים המלח. צלעי הפוספט הם חומר הגלם לייצור חומצה זרחתית, שממנה מייצרים דשנים, וגם משמשים לתעשיית המזון. אז בפעם הבאה שתאכלו עוגה, תחשבו על הכריש שחי כאן לפני מיליוני שנים. ואיך קשור ים המלח למשחקי היורו? ישראל היא מעצמה עולמית שמדובר בגידול וטיפול משטחי דשא באצטדיוני הכדורגל. דשא שמוודא ששחקני העל ימשיכו לעשות את הדריבלים הנפלאים שלהם בלי למעוד על הדשא. דשא זה כל הסיפור, והאשלג שלנו מאפשר לו לגדול. ואיך קשור ים המלח לתערוכת המובייל העולמית ולטלפון של כל אחת ואחד מאיתנו? מהפכות טכנולוגיות דרמטיות וחדשנות בתחום הסלולר לא יכולות להתקיים בלי ברום. הברום הוא עוד מינרל שמפיקים מים המלח. על בסיסו מייצרים מעכבי בעירה מבטיחים שהטלפונים שלנו לא יתלהבו בזמן הטעינה. גם אחרי שצפיתם שעות ביוטיוב. מפעלי ים המלח הם גדול יצרני הברום בעולם. זה לא סתם התרברבו, בדקתי. ומה נשאר? יוצא הפורמולה 1. החברה שמייצרת את גלגלי הפורמולה 1 משתמשת במגנזיום. מראים אבנים כל הזמן. תראה. המתכת הזאת, שהיא המתכת הקלה ביותר שקיימת, אפשר לייצר מכונית שמשקלה נמוך משמעותי ממכונית רגילה. היום הוא היה 44. אני מספק עם סבא שלי חלם על עולם של סמארטפונים, אינטרנט ומשחקי יורו. אבל בזכות החלום שלו, מינרלים מים המלח מספקים את צורכי האנושות ומאפשרים את החיים בעולם כפי שהם. אם הייתי יכול, הייתי מספר לסבא איך החזון הציוני שלו להחיות את ים המלח הפך למציאות. לא מכירים אחד שני, ותיקים כאילו. מי שלמד בחקלאי, אז כן מה אתה עושה פה? היו גם, שני בתי ספר. היה אזורי וחקלאי. אז השתחלתי. מה, שם פרדס חנה? איפה היא? אז אתה מכיר בטוח את שרון. מספר את הסיפורים, שרון אביב. אוי, מדהימה, אני עשיתי אצלה קורס 3 שנים. אני ממשיך להתחקות אחרי ויש את בן מקרקור. לא, אמא שלה, את כל הפסלים האלה שיש לכם בכיכרות, זה אמא שלה עשתה. אבל... זה מים? משהו, כן, כן, בטח. אח שלי שם. ראיתי פה את המפעלים. תסביר לי פעם אחת. אח של בעלי, אבל הוא נפטר, אבל גם אתה יודע מה? בגלל ששאלת, עכשיו אתה מאוד. בייס. עשינו שיטוט שלו, כן. מהרגע שיש, עשו את כביש 6, מי יכול לקנות שם?
שם משהו. אתה מאיפה? מפרדס חנה או מזיכרון? לא, אני מכיר את אחותי, נשמח לכמה דקות בשקט. לא, היא לא אמרה כלום. הסתובבתי בארץ תמיד. כן. היינו מקצרים שם בצפון, דרך מאור, וזה היה כביש סוף העולם. נכון.